מה קורה? היום אני אראה לכם איך לבנות מעלית במיינקראפט כזאתי. ככה היא פשוט התפוצץ לי כאן. אז הנה. לא כל כך... אני חושב שהתפוצץ לי שם אז... נו. אז זה לא כל כך עובד טוב. אז... אתם צריכים רדסטון רפיטר, רדסטון טורץ', סטיקי פיסטון, איזשהו בלוק שאתם רוצים, מדרגות ורדסטון כמובן. עכשיו אני אעשה את זה פה. קודם כל אתם עושים מין דבר כזה, ככה, ושתי רדסטון טורץ', ככה, כאן שיהיה תיק אחד ברפיטר, וזה מה שאתם צריכים בהתחלה. אחר כך אתם עושים ככה, רפיטר פה, עוד בלוק. אחר כך אתם עושים איזשהו גובה שאתם רוצים, לא משנה איזה גובה שאתם רוצים, אני אעשה את זה נמוך, רק כדי להסביר. לא הולך לעשות פה מבנה פאר, רק להסביר מה שאני אעשה. אפשר לסגור את זה פה גם. אוקיי, עכשיו אתם עושים מין דבר כזה, שיהיה כאילו זה פאזל שאמור להתחבר. אותו דבר בצד הזה, רק שאסור שזה יהיה באותו ככה, צריך שזה יתחבר כאילו כמו פאזל. הנה. אוקיי, עכשיו כאן אתם עושים מין כזה קו כזה למעלה, ואז אתם עושים עוד מין פאזל כזה באלכסון כזה. כאן אתם שמים רדסטון שזה יהיה ככה בפנים, לא פה או בצד הזה או ככה, ככה. הנה. אוקיי, עכשיו אתם לוקחים רפיטר, פשוט שמים ככה, עם החץ לשמה, ואז אותו דבר בצד השני. אוקיי. הנה. עכשיו אתם סותמים את זה. וגם פה ככה, לא, כן, ככה. וגם פה נסתם את כל הפיטרים. ואז פה אתם שמים רדסטון, כל אלה. רגע, אני חושב שזה מקום אחר. אני שנייה בודק. אני אלך לבדוק. הנה. כאן. אני אשים לתוך זה. פה יש איפה זה? אוי, כן, סתמתי את זה פה. מה? אוקיי. כן, רדסטון שמה. וצדקתי, זה היה אמור להיות פה באמת. פה. ואז ככה. שזה ידלק יחבה. רגע. גם פה. שזה ידלק ואז יחבה. עכשיו אתם סותמים את זה פה
לוקחים רפיטר, אני הייתי מציע זה רפיטר מוודן, שמים פה מדרגה, ואז פשוט שמים את הסטיקי פיסטון, ככה עד למעלה. זה מה שקורה בעצם כשאני לוחץ על הרפיטר, אז הרצם הזה נדלק ומדליק את אלה. נעשה את זה גם פה. הנה, ואותו דבר עם רדסטון, לא רדסטון, מדרגות, ככה, עד לפה. הנה עוד הכי למעלה. הנה, וזהו בערך. הנה המדרגות. אני הייתי מציע לשים פה כמה מדרגות, כי אני אעשה ככה, אז אני יכול לדבר במדרגות האלה פה. אני הייתי דוד אורן דיוויד גיימרס, תודה שצפיתם, יאללה ביי.